אז קודם כל נאמר תודה לעמיעד ולמכון חירות ולרפי על המפעל החשוב הזה, וגם על השירות המסור למען עם ישראל בתקופה כל כך מורכבת וקשה. אם יש פה עוד לוחמים בחדר, אז לכל, חוץ מעמיעד, לכל לוחם ולוחם שנמצא פה בחדר, אנשקה כמובן, included, שלא יהיה אי הבנות. חשבתי לדבר על העולם, על השכונה ועל הבית. אז אני אתייחס, זה יהיה מאוד שטחי וכוללני, כי זה 10 דקות, בסדר? אבל אולי ייתן רגע את ההשקפה שלי בצורה הכי קצרה שיש על כל אחד מהרבדים, ואני אתחיל ואומר קודם כל שעצם זה שיש מסגרת כזו שחבר'ה צעירים יושבים, מתעסקים בסוגיות האלה ומתעסקים בטקסטים האלה, זה כבר דבר שהוא לכשעצמו מאוד מאוד חשוב, מאוד מאוד מבורך. ובואו לא נאבד עוד זמן וישר ניגש לעסק. בואו נדבר על העולם. וכשאני מדבר על העולם אני לא מדבר על כל העולם, אני מדבר בעיקר על מה שקורה בהמיספירה המערבית. אירופה, ארצות הברית, ישראל. בעולם שאנחנו חיים בתוכו, בעולם המערבי, וכאן מכון חירות, קרן תקווה היא שחקן מאוד משמעותי. אנחנו בעצם נמצאים במאבק בין שני כתבים. אחד הוא הציר השמרני, שבעיניי הוא זה שגם יש לו את הממשק היותר חזק עם תפיסת העולם הליברלית המקורית, ויש עולם פרוגרסיבי שהוא מאוד לא ליברלי, אבל הוא בדרך כלל קורא לעצמו, בעיקר בארצות הברית, בארץ זה פחות, זה מושגים מאוד שונים בארץ ובארצות הברית או באירופה, אבל בארצות הברית הפרוגרסיבים מכנים את עצמם ליברלים, אוקיי? כאשר הציר השמרני, ציר שבעצם מסתכל על המציאות, קודם כל בא ואומר, הבן אדם הוא לא נולד על דף A4, כן? הוא לא יכול לבחור לאיפה להיוולד, הוא לא עומד בזכות עצמו, כמו שאנחנו תמיד, כשאדם עולה לתורה, אז אומרים, יעמוד, איתן, בן, ככה וככה, נכון? אתה חלק מהמשפחה שלך, אתה חלק מקהילה, אתה חלק מלאום, האדם לא עומד, הוא לא עומד לבד, ודאי שיש לו זכויות, ודאי שחיי האדם הם מקודשים, אבל האדם הוא לא עומד לבדו, אלא יש מעגלים של משפחה, של קהילה, של לאום, שמהם יש משמעות והקשרים, ובנוסף, גם מבחינת התפיסה המוסרית, על פי רוב התפיסה השמרנית, היא עולה בקנה אחד עם תפיסות מסורתיות, עם תפיסות דתיות, שהמשותף להם זה שיש אמת טרנסצנדנטית, חיצונית, שהיא מחוץ לטווח השגתו של העולם, האמת היא מוחלטת, היא לא נתונה לפרשנות, ומתוך הדבר הזה גם נובע המושג של טוב ורע. יש טוב ויש רע, ולאדם יש חירות לעבור את דרכו, ומכיוון שיש לו חירות, יש לו גם אחריות. אוקיי? זה לא איזה ילד מגודל, אלא זה ישות שהיא אחראית למעשים שלה, והוא יכול לבחור בכל רגע נתון לאיפה הוא הולך, לכאן או לשם. לעומת זאת, הציר הפרוגרסיבי הוא ציר שמקדם, קודם כל הוא כופר ברעיון של אמת אבסולוטית, ולכן ממילא גם כופר ברעיון של טוב ורע, הכל הוא יחסי, הכל הוא יחסי, והציר הזה עובד על פירוק של בגדול כל דבר שנושא משמעות בעולם שבתוכו אנחנו חיים, מפירוק המשמעות של משפחה ושל קהילה ושל אומות, ובעצם איך הוא עושה את הפירוק הזה? באמצעות בגדול זריעת כאוס ומלחמה של הכל בכל. Black Lives Matters ומלחמות בשם מגדר ומלחמות בשם כל תת קבוצה אפשרית, כולל מאבקים שהם גם מאבקים למחיקת הזהות הלאומית. אוקיי, אתם יודעים שהיום פסלים של קולומבוס בארצות הברית זה מושא להרס,
יש כמובן כל התזה, כל מה שקשור גם בהתנגדות למדינת ישראל, תשימו לב, בסקרים שרואים, מאוד חופף גם להתנגדות לעצם קיומה של אמריקה, כאומה שנושאת איזשהו רעיון ובשורה, ובעצם באים ואומרים, אמריקה נולדה בחטא, היא בעצם אומה מדכאת, היא אומה מנשלת, היא הלכה היא נשלה את האינדיאנים, ובעצם צריך פחות או יותר להרוס את ארצות הברית, כשם שגם צריך להרוס את ישראל, כשם שבכלל צריך להרוס את הסיביליזציה המערבית כולה. זה במילה אחת על בעצם שני ההשקפות שהן ההשקפות המרכזיות שסביבם יש את המאבק, וכמובן שיש לזה נגזרות בתוך אירופה ובתוך ארצות הברית, בין הרפובליקנים לבין הדמוקרטים. אנחנו יכולים לראות שהמגמה היום בקרב הדמוקרטים היא מגמה שהולכת ומקצינה, הולכת ונעשית יותר רדיקלית, מה שפעם היה סקווד, כן? מה שפעם היה קבוצה של כמה חברי קונגרס, יותר נכון חברות קונגרס, לא רק חברי וחברות קונגרס, כן? כמו אילן עומר, רשידה טליב, אוקזיו קורטז, כל החבורה הזו, היא היום בעצם לא קבוצה קטנה בשוליים, אלא היא המיינסטרים היום של המפלגה הדמוקרטית, ויחד עם החבורה הזאת יש אנשים כמו גבי נוסום, שהוא גם כן מאוד מאתגר מבחינתנו, ואנשים אחרים יותר ותיקים כמו ברני סנדרס, וזו בעצם החבורה שמובילה את הקו הפרוגרסיבי בארצות הברית. יש לנו גם אתגרים מאוד משמעותיים במפלגה הרפובליקנית, אבל אני כרגע משאיר את זה בצד. באירופה, מה שאנחנו יכולים לראות זה את הקרב בין מפלגות שמרניות לבין מפלגות השמאל והימין, נקרא לזה הממלכתי so called, שלא מצליח בעצם להתמודד כל כך עם האתגרים שיש באירופה. למה הכוונה? באירופה כל מה שדיברנו עליו עכשיו הוא בא לידי ביטוי בעיקר בסוגיות של הגירה. המדיניות הגירה היא נגזרת של איך אתה תופס את המדינה. אם המדינה היא מדינת לאום, ואם המדינה היא מייצגת גם איזושהי קבוצה דתית מסוימת שהיא בדרך כלל קבוצת הרוב והקבוצה שיסדה את המדינה, אז אתה תרצה שמי שנכנס למדינה יהיה לו, נקרא לזה, אסימילציה, הוא בעצם יטמע גם מבחינה תרבותית וגם מבחינה דתית בתוך המדינה. לכן לפולין למשל אין שום בעיה לקלוט מאות אלפים אם לא יותר של מהגרים מאוקראינה, מהמלחמה, זה לא מפריע להם, כי מבחינה דתית הם על אותו מישור, מבחינה תרבותית הם על אותו מישור, ומבחינה לאומית אין ביניהם יריבות, אין ביניהם סתירה. אבל הגירה האסלאמיסטית זה אירוע אחר לגמרי, ופולין היא לוקחת קו מאוד, נקרא לזה קיצוני במונחי אירופה, וכמוה גם הונגריה, מדינות שגם משלמות ממש ברמה היומית כנסות עתק לאיחוד האירופאי, מכיוון שהן מתנגדות להגירה אסלאמיסטית בלתי מוגבלת. מה קורה במדינות באירופה שהתזה שלהם היא תזה גלובליסטית פרוגרסיבית? הם פתחו את השערים, ואז התוצאה היא שמקומות כמו שוודיה, כמו נורווגיה, כמו בריטניה, הפכו למקומות מאוד מאוד מסוכנים לשוודיה הממוצע, לבריטי הממוצע, אותו כנ"ל בלגיה, אותו כנ"ל הולנד. המקומות האלה הפכו למעוזים שבעצם יש בהם גטאות ענקיים של אוכלוסייה אסלאמיסטית שלא מעוניינת להיטמע, שלא מעוניינת להשתלב, שמאוד מאוד מושפעת מהגות רדיקלית כמו זו של איש הדת קרדאווי, שישב בקטר הרבה שנים, מנהיג האחים המוסלמים, הוא כבר נפטר לפני כמה שנים, אבל הוא אמר אנחנו נכבוש את אירופה בלי ירייה אחת, וזה בעצם הוויז'ן שלהם. ומי שמסתכל על התמונות שמגיעות מאותם רבעים שהמשטרה לא מוכנה להיכנס אליהם, הם בעצם משליטים טרור ברחובות של אירופה, והופכים את החיים שם לבלתי נסבלים, והדבר הזה מייצר, נקרא לזה תגובת נגד, שהיא באה לידי ביטוי בידי מפלגות ימין עם קו יותר, נקרא לזה אסרטיבי, כמו ווקס הספרדית, כמו RN הצרפתית, כמו השוודים הדמוקרטיים, וכמו מפלגות נוספות שיש לנו איתם קשר שהלך והתחזק בשנים האחרונות, על בסיס הערכים המשותפים של לאומיות, של מסורתיות, אוקיי? של בעצם תפיסה שמרנית למול תפיסה שהיא תפיסה פרוגרסיבית. אז זה במילה וחצי
על מה שקורה בעולם. זה בעצם המאבק, לכן הבחירות בהונגריה הן בחירות חשובות מאוד מבחינתה של ישראל, הבחירות בצרפת, הבחירות בבריטניה, ואני יכול לומר לכם כאן שהערכה שלי היא שבצרפת אנחנו נראה ככל הנראה ניצחון סוחף של RN, ואני מאוד מאוד שמח על הזכות שהייתה לי להזמין כאן את ברדלה, שהוא ראש המפלגה הזו. אנחנו רואים התחזקות אדירה של השוודים הדמוקרטיים, באנגליה השמרנים וגם Reform UK שזה שמרנים אולטרה גם סופר מתחזקים, ובעצם יש מגמות שהן מגמות חיוביות, אבל תמיד מדינה אחת יש בה שינויים שהם שינויים לטובה, ומדינות אחרות יש בהם שינויים שהם שינויים לרעה. אני חושב שלמשל מדינה כמו בלגיה היא מדינה שחצתה את הרוביקון, אין משם, אין לבלגיה איך לצאת מהסיטואציה שאליה הם נכנסו, ובמקומות שיעלו מפלגות כמו RN או Reform UK וכולי, יהיה להם שלבים של עימות בעצם עם אותם קבוצות מיעוט איסלאמיסטיות, ופיצוצים מאוד מאוד משמעותיים עד כדי מלחמת אזרחים. זה קצת על העולם. עכשיו על השכונה. מה שראינו בשנתיים וחצי האחרונות, זה בעיקר את שקיעתו של הציר השיעי. ערב ה7 באוקטובר, איראן היא מעצמה בלתי מעוררת, יש לה דיוויזיית קומנדו בעזה, יש לה 3 דיוויזיות קומנדו בלבנון, יש לה משטר רועד בסוריה, יש לה משטר רועד בתימן עם החות'ים, והיא נמצאת על סף פריצת הדרך להיות בעצם גם מעצמה גרעינית. זו איראן ערב ה7 באוקטובר. אותה דיוויזיית קומנדו שיושבת בעזה מופעלת ב7 באוקטובר, ראינו למה היא הייתה מסוגלת, היא המיטה אסון מאוד כבד על מדינת ישראל, היא פגעה מאוד קשה גם בלוחמים שלנו בעוטף, גם ביישובים, והביאה מבחינת הציר, כן, הישג מאוד משמעותי ב7 באוקטובר. אלא שמכיוון שהציר הזה לא פעל במתואם, לישראל הייתה את האפשרות בעצם לקלף את הציר הזה שכבה אחרי שכבה, קודם חמאס, אחר כך חיזבאללה, ולאחר מכן איראן. איראן גם אחרי מבצע עם כלביא, אבל ביתר שאת אחרי המבצע הנוכחי, איבדה את מעמדה כמעצמה אזורית. חמאס לא הצליח לייצר ולו פעולה אפקטיבית אחת בכל מבצע שיגע תארי. חיזבאללה איבד את מרבית ארסנל הטילים שלו, זה נכון שהוא יורה גם עכשיו, אבל מה שנשאר לו זה בעיקר הטילים לטווחים הקצרים. אני מזכיר לכולם שדיברו על מלחמה עם חיזבאללה שתגרור אלפי הרוגים, שלא יהיה חשמל, שבניינים יקרסו בלבנון. לא ראינו את הדברים האלה מחיזבאללה, כי חיזבאללה איבד את ליבת ההנהגה שלו, את נסראללה, את פואד שוקר, את צמרת רדואן, את כל קו כפרי המגע, את מרבית ארסנל הטילים, וההישגים שמושגים שם הם הישגים כבירים. כנ"ל לגבי איראן, איראן איבדה את מרבית יכולותיה הצבאיות, חיל אוויר, חיל ים, צמרת משמרות המהפכה, צמרת הצבא, צמרת השלטון, מרבית התעשיות הביטחוניות, מפעלים של מל"טים, מפעלים שהם רכיבים של טילים בליסטיים כאלה ואחרים, תעשיות פלדה, תעשיות פטרוכימיות. איראן הוכתה שוק על ירך. האם אני חושב שנכון עכשיו ללכת איתם להפסקת אש ולתת להם את הקלף של הורמוז? בעיניי זה לא נכון, בסדר? בעיניי זה לא משרת את האינטרס של הפלת המשטר, אבל א', אני לא ער לכל התמונה, ודאי שיקולים נוספים, ועדיין ההישגים הם הישגים אדירים. איראן היא איננה עוד המעצמה האזורית שהיא הייתה. מה כן? אין ואקום בשכונה, ובמקום נקרא לזה הציר השיעי, עולה ציר סוני רדיקלי, שמובילה אותו טורקיה של ארדואן, עם שר חוץ מאוד מאוד חזק, העונה לשם הקן פידן. יש להם מהלכים עמוקים גם בבית הלבן, יש להם מבחינת יכולות צבאיות שעולות בהרבה על אלה של איראן, צבא לאין ארוך יותר מתקדם מערבי, טורקיה היא חברה בנאטו, ובעצם כפי שאתם יודעים בעקבות המכות שחיזבאללה סופג, סוריה קורסת, סוריה של אסד קורסת, ובתוך ממש מהלך של ימים ספורים משתלטת שם המיליציה שנקראת HTS, איאת תחריר השם, בעצם שיירים של כל מיני חבר'ה שבוגרי אל קאידה ודאעש, שבעצם, ובראשם ג'ולני כמובן, שבעצם תופסת פיקוד על סוריה, וזו
נתמכת לחלוטין, ה-HTS ג'ולני נתמך לחלוטין על ידי טורקיה, במודיעין, במל"טים, במשוריינים, והדבר הראשון שהם עושים עם כניסתם לשלטון זה בעצם טיהור אתני של כל קבוצות המיעוט שאינן סוניות בסוריה, קודם כל נקמה בעלאווים, שבשעת מלחמת האזרחים טבחו בסונים וגם לפני כן, אז ראינו את הטבח בערי החוף, אחר כך ראינו את הטבח בדרוזים, בסווידה, מי שעקב אחרי הדיווחים מסווידה, אחרי זה ראינו את הטבח שנעשה בכורדים, ובעצם המטרה היא לייצר שמה מדינת שריעה איסלאמית, אלא שהארגון הזה לא נקרא היאט תחריר, זה אומנם HTS, כן, אבל זה לא היאט תחריר סיריה, כן, זה לא ארגון לשחרור סוריה, אלא ארגון לשחרור אשם, והביטוי אשם בערבית יש לו משמעות מאוד מאוד ברורה, וזה כל האזור של לבנון, סוריה, ישראל, ירדן, זה אשם. לכן גם ירדן מאוימת מג'ולני ומטורקיה, גם לבנון מאוימת מג'ולני ומטורקיה, וזה משהו שצריך מאוד מאוד להטריד אותנו, וצריך גם להבין שזה לא רק טורקיה וסוריה של ג'ולני, אלא זה מעגל רחב יותר, כאשר זה כולל גם את קטר, נקרא לזה מעוז התקשורת והאנרגיה והכסף של האחים המוסלמים במרחב, אוקיי? זאת מעצמונת מבחינת אנרגיה ומבחינת תקשורת, וקטר, המדינה הקטנה הזאת, עושה לנו חיים מאוד מאוד קשים, גם בזירת דעת הקהל, עם השקעות של מיליארדים רבים, בתעמולה מאוד מאוד אגרסיבית נגד ישראל, בעיקר אגב במהלך המלחמה בעזה, פחות בעת הזאת כשהם עפים עליהם טילים בליסטיים מאיראן, הגם שאיראן היא פרטנר די קרוב של הקטרים, בעיקר בציר הכלכלי וגם בציר הדיפלומטי. קטר וטורקיה לחצו חזק את ארצות הברית שלא תתקוף באיראן, ויש לנו גם במעגל הרחב יותר את פקיסטן, לא בכדי פקיסטן היא שחקנית מאוד מאוד משמעותית, יחד עם קטר, במשאים ומתנים, קטר הייתה בכל מה שקשור לישראל וחמאס, והיום פקיסטן בכל מה שקשור לאיראן בארצות הברית, יחד עם הטורקים, זה בעצם מקשה אחת שהולכת ביחד, ויש לנו את המדינה המתנדנדת שהיא קריטית, וצריך להבין שמדברים על מפרציות, זה מדינות מאוד קטנות, כן? אומן, בחריין, כווית, סעודיה זו לא מדינה קטנה, ושום חזון של נתיבים אסטרטגיים עוקפי ציר הורמוז, או נתיב הסחר מהודו ועד לים התיכון, שום דבר מהדברים האלה לא יכול להתממש בלי סעודיה, כיוון שסעודיה היא מדינה עצומה, שכדי שתעביר צנרת, גם עם איחוד האמירויות מאוד בעניין, וגם מדינות אחרות, בלי הסעודים בעצם אין לך איפה לעבור, אין איפה לעבור. את זה צריך להבין ולהבין טוב מאוד, וצריך להבין שסעודיה עומדת על הגדר, ובחודשים האחרונים ראינו התפתחות מאוד חמורה בתימן, כאשר בעצם נוצר עימות בין איחוד האמירויות לבין הסעודים, והעימות הזה הוא מאוד לא בריא מבחינתנו. עוד שמעתם על מדינה קטנה בשם סומלילנד. סומלילנד היא זירת מאבק מאוד מאוד גדולה בין הציר, נקרא לזה, של ישראל והאמירויות, שיש להם שם נמל סופר קריטי, לבין טורקיה ששולטת בסומליה בפועל. הצבא הסומלי הוא צבא טורקי בהכשרתו, קצינים, ציוד, גם רווחי נפט מסומליה הולכים לטורקיה. ועד שכן אם נסדר רגע את הדבר הזה, אז יש לנו ציר סוני רדיקלי שעולה בעקבות שקיעת הציר השיעי, הציר הסוני הרדיקלי, טורקיה, קטר, פקיסטן, סוריה של ג'ולני, אוקיי? אולי סעודיה, מאוד מקווה שלא, אבל אולי סעודיה, ולמולם יש לנו את ישראל יחד עם הודו. להזכירכם, הודו ופקיסטן היו במלחמה ממש לא מזמן, העוינות ביניהם מטורפת, אגב שתי מדינות עם יכולות גרעיניות. הודו, ישראל, איחוד האמירויות שבחרה צד בצורה מאוד מאוד ברורה, מדינות הסכמי אברהם שבגדול נוטות אל הציר הזה, ויכול להיות שסעודיה תחליף צדדים, אני סקפטי לגבי זה, יש שם תהליכים שהם מאוד מאוד מדאיגים, וזה בעצם קצת על מה שקורה בשכונה. אמרנו אין וקום, אנחנו את המלחמה הבאה הגדולה ננהל בסוריה, בין אם נרצה ובין אם לא, לא תהיה ברירה,
כיוון שהחזון של משטר ג'ולני הוא כזה שהוא במובהק חותר להרחיב את האחיזה שלו אל ירושלים, כמו כל מי שעוקב אחרי סרטונים ביוטיוב, או לא יוטיוב, בטיק טוק ודברים כאלה של החיילים של ג'ולני. כל יום, כל היום הם מדברים על ירושלים. מאוד ברור מה הם רוצים, מאוד ברור מה הטורקים רוצים, העימות הזה הוא בלתי נמנע. לכן מראש צריך להיערך, וטוב מאוד שלקחנו את אזור החיץ, כתר החרמון, ומוצבים, 5 מוצבים חודרים לתוך השטח הסורי, דבר מאוד מאוד חשוב ביכולת שלנו להקדים תרופה למכה. גם התמיכה בדרוזים, בכורדים, היא גם כן מאוד מאוד משמעותית. עולם דיברנו, שכונה דיברנו, נשאר לנו הבית. יש לי עוד זמן בכלל או שלא, אני לא יודע. אוקיי, על הבית. אוקיי, הבית, אני אעשה לכם סכמה, בעצם תחשבו על קרחון, נכון? קרחון תמיד יש לו 15% מעל המים וכל היתר מתחת, נכון? אתה רק רואה את הקצה. אז במדינת ישראל מה שרואים מעל המים זה כאילו ביבי, לא ביבי, נכון? זה בעצם הביביסטים, רלביסטים, כל הוויכוחים מהסוג הזה. קומה מתחת יש ויכוחים על הרפורמה המשפטית שליוו אותנו לפני המלחמה, ועדיין מרחפים בחלל האוויר סביב אין ספור סוגיות, פצרית ורוגלות ואין לי זמן ואנרגיה לעסוק בכל הדברים האלה בדקות שיש לי. אבל לגדול הוויכוח הוא נאמר בין מצדדי הדמוקרטיה המהותית, מקווה ששמעתם כולכם על המושג החדש החשוב הזה, שבעצם בא ואומר שהדמוקרטיה היא לא כפשוטה, כן, זה לא ריבונות העם באמצעות נבחריו, אלא דמוקרטיה זה בעצם איזה שהם יסודות ארטילאיים של שיטה שידועה לשומרי סוד, פחות או יותר כמו הדת הדרוזית שרק כהני דת בעצם חשופים אליה, והשיטה הזו, הנגזרת שלה היא שעיקרי היסוד של השיטה זה שיש ישויות שהן מעל לטבע, אותי גלימות שחורות יושבים בבית המשפט העליון, יש להם יכולת לראות דברים שהאזרח הממוצע, האידיוט, אין ביכולתו לראות, את הערכים הנשגבים שהם יודעים ומבינים, והם יודעים טוב יותר מהעם, ואוי ואבוי אם העם יחליט בעצמו האם לקחת ימינה או שמאלה, והפוסק העליון בכל סוגיה ובכל מחלוקת זה מי שבעצם בקיא ברזי היסוד של השיטה, ישות עילאית, כן, אותם שופטי עליון שעל פיהם יישק דבר. במילים אחרות יש שקוראים לזה יוריסטוקרטיה, נראה לי מושג שהוא די נוח לשימוש, זה מושג טוב, כן, שלטון של משפטנים. זה בעצם תזה אחת, והתזה השנייה היא התזה המוכרת כן, השלטון של העם, בידי העם, למען העם, על בסיס נבחרים, על בסיס הכרעות הכנסת, הכנסת כמקור הסמכות, אשר הנקודת שבר הכי עמוקה שהייתה פה ממש בעיצומם של ימי הלחימה, הייתה פסילתם של תיקון לחוק יסוד בעניין פסקת ההתגברות, וברגע שפסלו תיקון לחוק יסוד בעצם מוטטו את היסוד שעליו הייתה איזושהי, נקרא לזה, איזשהו היגיון דמוקרטי למהפכה החוקתית של אהרן ברק, שאמרה יש חוקי יסוד שהם במעמד שעולה על חוקים רגילים, ואז בית משפט בפרשנות יכול סביב הדבר הזה לפסול חקיקה רגילה, אבל ביום שבו לא עמד בית המשפט בפיתוי של הכוח, כן, ובעצם בחר לפסול חוקי יסוד, ביום הזה נחצה הרוביקון, ובעצם ישראל חדלה להיות במדינה דמוקרטית מתפקדת, והיא בעצם דמוקרטיה שבורה, ואנחנו בדמוקרטיה שבורה, כאשר בעצם מהעם נגזלה הסמכות להכריע את דרכו, ואך ורק מכיוון שאנחנו בתוך מלחמה קיומית מול איראן וחיזבאללה וחמאס, ראש הממשלה להבנתי בחר כרגע לחכות עם הזירה הזו, אבל הזירה הזו היא מחכה מעבר לפינה, על זה יהיו הבחירות, וצריך לומר שגם זה עדיין מעל הקרחון. מתחת לקרחון מסתתרת השאלה היותר עמוקה, והיא השאלה הבאה, האם אנחנו כאן מכיוון שכמו שעמוס עוז אמר, אגב יש ספר מאוד נחמד של אסף ענברי עכשיו, עמוס ונתן, מומלץ,
האם אנחנו כאן מכיוון שהוא אמר אנחנו טבענו בים וראינו קרש ואז נאחזנו בקרש, ובמקרה היה שם גם ערבי, אז אמרנו לו יש לך הרבה קרשים אחרים אז תמצא לך קרש אחר, וזה בגדול הרזון דרך של הציונות, כן, בגלל השואה, והמדינה הזאת תכליתה להיות מדינה ככל עם ועם, ככל העמים, או שזו ארץ ישראל, ולעם ישראל יש ייעוד משלו, להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש, ואין לנו שום עניין להיות עם נורמלי, אנחנו רוצים להיות עם יהודי ואומה יהודית, ואנחנו רוצים לתת ביטוי בכלים דמוקרטיים לזהות שלנו הלאומית, לזהות שלנו הרוחנית, גם במה שקשור לאיך שהמדינה הזאת נראית ומתפקדת, ולא רוצים להסתיר את הזהות היהודית שלנו ולהחביא אותה, ולא רוצים להסביר לעולם שאנחנו טובים כי יש מצעד גאווה בתל אביב, לא שזה מפריע לי אגב, אבל יש לנו את ירושלים והיא מקור הסמכות והיא מקור הזהות שלנו, והביקור הראשון שצריך להיות כשמגיע לפה אישיות בחירה זה עיר דוד ולא יד ושם, למרות שיד ושם מקום חשוב מאוד, אבל זה לא המקום הראשון ללכת ולראות, אלא עיר דוד זה המקום הראשון, וזה הוויכוח האמיתי שהוא מתחת לפני הקרחון, ואני חושב שזה היה ארוך, אז אבל זה בנאצ'ל עולם שכונה בית.